מירה, 2-0. זהו, זהו, מה, 2-0, יא טמבה, קול. וואלה, לא נגעת בכדור. איך אני אגע? אתה לא מצליח לבעוט, איך אני אגע בכדור? חבר'ה, חבר'ה, לא נעים לי, זה לא נעים לי. רגע, עצור, עצור, כמה, כמה? 2-0. כמה, כמה? 2-0. 2-0. ראשון, אבל לא היינו מוכנים. יאללה, יאללה, זה... 2-0. כאילו אנחנו בבלומפילד. אתה יודע, זה אווירה? נתתי פצצה, הכדור נכנס ויצא החוצה למגרש. עכשיו הם שיחקו, תפסתי את הכדור ביד קודם כל מהר, כי ידעתי שהיה גול, ראיתי שהיה גול. היה גול, ראית את זה? זול! זול, טמבל, זול! מה טוב, מה טוב, היה גול. הכדור פגע מרוב העוצמה, מרוב העוצמה. זול! אתם לא תעשו פה. אבל למה שמתם אותי שופט? זיו, נכנס בקצה. אני ממה שראיתי לא היה גול. מה היה? מה שראיתי? אני לא מוכן. כולם ראו שהיה גול. אבל זיו שופט כאילו אמר לא היה גול. ואז אתה יודע, התחלתי להשביע אותם. שווה שלא היה גול. שווה שלא היה גול. לקח כדור אדיר. שווה שלא היה גול. שווה שלא היה גול. שווה בלבי. שווה בלבי. שאוריה תכניס חצי כסף. לא, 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 לא. שווה. זרק 2-1. אין, אבל זה... אל תעשיתי שקרה. אתה יודע מה? עצור. אתם יותר טובים. הרבה אופי. אתם יותר טובים מהם. תן לו 2-1. בגלל שהוא חלש, 2-1. מה זה תן לו? מה זה תן לו? תן לו 2-1. איפה הכדור? 2-1. שחק. שחק, רגזני. תן לי כדור. שנייה. זה בן אדם. הם ראו שהיה גול, 2-1. יאללה, מוכנים? עד ארבע. אין, רגע. איך עד ארבע? אין לך. עשו את הכדור, עשו לך. עשו לך. סתת הפה. עשו. יאללה, גול עצמי, גדול. 2-2, גול מכריע. אין הערכה? אין הערכה. מוכנים? כן. אתה יודע, אני בטירוף. זה רגעים שאתה לא יכול להפסיד. מה? הוא גול מכריע. סע. חיים, נו, נו, נו. נו, חיים, איזה סחקן. תיזהר, תיזהר, חיים, תיזהר. תיזהר. עזוב. אירן, אירן, ווילה. דרור בסוף יביא לך את המשחק. ברור. עד כבר, עד, עד. יואו, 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 יואו. תביא את הכסף. תביא את הכסף. לוזר, לוזר. לוזר, לוזר. איך ידעתי? איך ידעתי? מה אתה מרים את השואל? איך ידעתי? איך ידעתי שואל? תסתכל, תראה מה הוא עשה עם השואל. מה תראה מה הוא עשה? מה אתה שואל? מה אתה שואל? זה לא באמת היה משחק להגיד ניצחנו הפסד. אני נתתי את הלב והנשמה, ודרור עשה יד אחת עם החברים האלה שלו. אני לא מגדיר אותם חברים שלי. אתה יכול עכשיו פעם אחת להודות שאתה פחות טוב מאיתנו והפסדת? הפסדתי, אנחנו לא פחות טובים. אהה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 ה